אנחנו נמצאים פה בשטולה, ותסתכלו, יש פה עצים, עשיתי חשבון קטן, פשוט, בכל עץ כזה יש 100,000 עלים. תספרו. אם אתה מסתכל פה על כל העצים, יש פה 100,000,000 עלים. וזה מעניין שכל העלים אותו צורה. אבל למשל, תסתכל על העץ הזה, העלים שלו סגולים, והוא העלים שלו מאורחים. ופה זה בכלל עלים עם ריח. זה מדהים לראות את האושר, אבל הדבר המופלא שכל העצים האלה, הם חיים בזוגיות של זכר ונקבה. זאת אומרת, ככה הם מתפתחים, ככה הם צומחים אלפי שנים. לא רק העצים פה שאנחנו רואים מול עינינו, יש פה בכל כדור הארץ אין סוף, מגוון עצום של עצים, של ציפורים, של בעלי חיים. אם תקשיבו, יש פה תרנגולות. יש פה לולים עם אלפי תרנגולות. גם הם ככה חיים. כשמסתכלים ככה על האושר, פותחים את העיניים, רואים את הפלא הגדול הזה, שהוא מסוף העולם ועד סופו. גם דגים במעמקי הים, בתחתית האוקיינוס, גם ודאי אלה ש... חיים המעופפים, הזוחלים, היונקים, כולם ככה. איזה תענוג לפתוח את העיניים ולראות את יופיו של העולם של הקדוש ברוך הוא. וואי, תודה.